מדברים בשתי הסף ומתנגדי החירום, בעלי תפקידים ומכובדים יצרים. שמי חיה סנפלד, אני עובדת סוציאלית במחלקה לשירותים חברתיים במועצה האזורית דות נגב, ומרכזת את תחום הסאפי במרכז חוסן שלנו. השנה בחרנו לעסוק במשברים שהם לאו דווקא בעת חירום בתחום הביטחוני, אלא באירועים שמפתיעים אותנו בשגרה, ביום-יום, ועלולים לתפוס אותנו לא מוכנים. לעתים, לוקח לנו לא מעט זמן להגיע להבנה שמדובר פה באירוע יוצא דופן, שדורש התייחסות מיוחדת, של הסאחי, של הגורמים הנוספים ביישוב, במועצה. בחרנו להביא אתכם, האנשים שלנו, בעלי הניסיון והידע מתוך השטח. היום הצגתם את הניסיון שרכשתם בהתמודדות באירועים השונים, ביניהם גם פגיעות בנפש, תוך התגייסות קהילתית סביב המשברים והאותן. אני נציג של חמישה, אז כדאי שתלכו לישון, יש לי שעה לדבר. אז אני אתחיל דווקא בסיפור, אבל אני מבטיח לכם שזה לא ייקח שעה, מי שדאג. 11 ספטמבר, זה תאריך שגם אני זוכר. באותו תאריך, באותו יום מפורסם, אני בדרך, בדרך תעופה היתרו באנגליה, כשניסיתי שם למצוא עוד איזה גידול אצלנו בקיבוץ. ואני זוכר שהטיסה היחידה שיצאה מלונדון, למזלי היינו יהודים, רק טיסה של אלעל. היה שם שוק אחד אדיר, אבל הטיסה היחידה ששחררו ולא רצו לראות אותם שם בכלל, זה אותנו, מי שמכה את הטיסה של לונדון מאיתו לתל אביב, ב-5:00 ל-12:00 בלילה. זה החזיר אותי כמה פעמים במחשבות שלי, וגם אחרי זה, בהרבה עבודה שיש לי, מאז, בעשר שנים האחרונות, להיות חלק ממכם, ואני מרגיש שאני חלק ממכם. אמנם היום אני בראש מועצה, אבל לא צריך לשכוח, לא, נולדתי ראש מועצה ואני גם לא ימות ראש מועצה, וכנראה שגם הרבה תפקידים לפני זה שעשיתי לא היה ראש מועצה, והייתי חלק מצוות צחי. ואני יודע כמה חשוב הוא התפקיד הזה, כמה מאתגר הוא. והיום, גם בתור ראש מועצה, אני עוד יותר יודע כמה חשוב הם צוותי הצחי ביישובים, כמה חשוב הוא המטריה שהם מקבלים מצוותי החוסן, כמה חשוב המטריה שצוותי חוסן מקבלים ממשרד הרווחה ומהקואליציה, ואני מקווה שאני לא אשכח אף אחד שלא אשכח, בסדר? בסדר? הזכרתי את כולם, אבל באמת, היום שאני בתור ראש מועצה, אני יודע שיש לי צוותי צחי שמתפקדים גם במצבי שקט. אנחנו כמעט בכל אירוע קצת חריג, צוות הצחי הוא הראשון שקם, מתעשת ותופס את הפיקוד ביישוב. נותן לנו הרבה שקט, הרבה אורך רוח למחשבה. ואני בטוח, כמו שהיו בכל המפגשים האחרונים ובהסלמות, שהלוואי שלא יהיו, אבל אנחנו יודעים איפה אנחנו חיים, כשיהיו, ואולי לא יהיו, אבל כשיהיו, אין ברירה, אני בטוח שאתם, צוותי צחי, עוד פעם תהיו במקום הפחות נחמד, הפחות נעים, הפחות נוח, במקום כל אחד להיות עם משפחתו המצומצמת ולדאוג רק לה, אתם באים ודואגים לכל הקהילה, דואגים לכל החברה, דואגים לכל האוכלוסייה, מהילד בן האפס עד לזקן הבן ה-120. וזה הגדולה שלכם. ההתנדבות היומיומית וגם ההתנדבות שאף פעם לא יודעים מתי שצריכים. אז אני רוצה מפה, לסיכום, לחזק את אתכם, להגיד לכם, אולי רק פעם בשנה אומרים לכם תודה, אבל התודה הזאת היא ענקית. אתם עושים דבר חשוב מהן כמו לכל עוטף עזה ולכל אחד ואחד בפרט. אז תודה וערב נעים. תודה רבה. הצחי השנתי בעוטף עזה. אני הכי שמח, אני באתי בתחילת הערב לראות את הפעילות, באתי לשבת בצערי רק בקבוצה אחת, אבל אני באמת שמחתי גם על הנושא שבחרתם השנה, אולי השקט, אני לא יודע כמה זה באמת שקט וכמה זה זמני, והלוואי שזה יהיה קבוע, אבל מאפשר לנו גם להסתכל על התפקידים הנוספים של צחי בצורה רחבה של החוסן. אז באמת, ישר כוח גם לכם על ההתמדה
גם על הנושאים וההתארגנות לדון בנושאים שקצת לא שגרתיים מבחינת העיסוק שראיתי במשך השנים בערבית. טליה, המנכ"לית של הקואליציה, לא יכולה להגיע, אז אני מברך בשמה. הקואליציה הישראלית לשלום מלווה, כמו שברוך אמר, את הפרויקט הזה מהקמתו, זה כבר השנה השישית. שמעתי בחוץ וראיתי את כל הקבוצות שיושבות וחושבות, שבעצם אנשים שמתנדבים, זמנם הפנוי, מגיעים ונותנים את כל כולם בשביל לחשוב על פתרונות שהם יהיו יותר יצירתיים, יותר נכונים ויותר מותאמים למציאות לכלל הקהילה. אני חושב דבר מדהים ומאוד מרגש, אז לפני הכל זה להגיד לכם תודה רבה. וואי, יושבתי עם אנשי שיווק מדופלמים, התייעצתי איתם, והם אמרו לי, מה פתאום, אתה צריך משהו לפנים, בומבסטי כזה, בומבסטי. ואני אמרתי לחבר'ה, תקשיבו שנייה, אהבה זה הבסיס לכל דבר בחיינו. זה לא משנה אהבה למה, זה יכול להיות אהבה לעצמנו, אהבה לבן או בת הזוג, אהבה לבורא, אהבה לקבוצת כדורגל, מה זה משנה? אהבה זה התשוקה, זה הדלק, זה החמצן, זה הרצון לקום בבוקר לרצות ולעשות מעשה. אמונה זה חלק בלתי נפרד. מחיינו, ואני תמיד אומר, איש איש באמונתו יחיה, כל אחד ירשאי, ואיך אומרים, שיאמין במה שהוא רוצה. אבל דבר אחד אני למדתי על החיים, וזה השיעור שלי, הייתי רוצה להעביר הלאה, מה שנקרא, זה בעצם המטרה שאני נמצא כאן איתכם הערב. זה להסביר לכם שאהבה ואמונה הן רוח האדם, רוח האדם היא הרוח החזקה ביותר בעולם. מבטיח לכם, זה המסר שאני כאן רוצה להוציא אתכם איתו הערב, אז אני קורא למפגש הזה לאהוב להאמין לנצח, קוראים לי יובל קדוש, אני בן 47, אני גר בכפר סבא, אני נשוי באושר לנעמי, אני אבא גאה לשלושה ילדים, לבן הבכור שלי קוראים עומר שהוא בן 17, לבת האמצעית שלי קוראים עמית בת 15, יודעים מה זה להיות אבא של ילדה בת 15 חבר'ה? לא פשוט.